סנקה אמר שרב החובל הטוב ביותר עם הספינה הטובה ביותר לעולם לא יגיע לנמל הבית אם הוא לא יודע איפה נמל הבית. אחת הבעיות הקשות של ההתפתחות הטכנולוגית היום בעולם, של כל נושא הביג דאטה, הוא שאנחנו לא באמת יודעים לאן אנחנו רוצים להגיע. המסר יהיה היום שאנחנו צריכים לעצום את העיניים ולשאול רגע מי אנחנו, מה אנחנו רוצים ולאן אנחנו רוצים להגיע. יש דרכים לכך, במסגרת חקר עתידים אנחנו מתאמנים ביכולת הזאת ליצור עתיד רצוי ולכוון לאן אנחנו רוצים. חשוב שהאנושות תדע שההתפתחות הטכנולוגית צריכה לשרת את האנושות ולא להפך. זהו המסר ועל זה אנחנו נדבר היום. תודה רבה לך. יש לנו פה הרבה מאוד אנשים שאנחנו מאמינים שיבינו שהם בעצם הולכים לשנות את הכלכלה הישנה לכלכלה החדשה. זאת כותרת לא פשוטה, הם היו רגילים לעשות דוחות, הם היו רגילים לעזור למנהלים לנהל, ואנחנו אומרים להם, חבר'ה, אתם צריכים להפוך את החברות. זאת הזדמנות גדולה, אבל לדעתי זה גם יהיה לאנשים לא פשוט לחשוב שזה התפקיד שלהם עכשיו. יש פה הרבה טכנולוגיות שהם יראו, אבל טכנולוגיות זה לא כל הסיפור, זה חלק מהעניין. הם בעיקר צריכים לשנות גישה. הם צריכים להיות הרבה יותר דומיננטיים, הם צריכים לחשוב הרבה יותר עסקית, או אם זה ארגונים ממשלתיים, אז הרבה יותר לפי המטרות של אותו ארגון. ובעצם גם לרכוש יכולות חדשות. אני מקווה שאנשים יצאו מפה ויתחילו לחשוב. אנחנו מביאים בעצם את הבשורה של החיבור בין ה-BI לבין ה-IoT. העולם הזה של חיבור כל המכשירים, כל הדיווייסים, שיחוברו בעתיד באמצעות רשת האינטרנט והבאת מידע ברמה מאוד מאוד גבוהה לתוך הארגונים, מייצרת אתגרים חדשים לארגונים. אנחנו עוסקים גם במתן פתרונות לארגונים בתחום ה-IoT וגם בנושא של בניית ארכיטקטורה נכונה, על מנת לאפשר לארגון למצות את המידע בצורה היעילה והטובה ביותר שיכול להגיע אליה. הארגונים מתקשים להבין שהמובייל, הענן וה-IoT מתחברים כולם לכלל מארג אחד. הקושי המרכזי הוא בעצם בלהבין מה הולכים לעשות עם זה. העניין הוא שאין הרבה ברירות. ארגון שלא יעשה את זה יפסיד מבחינה עסקית. היום התחרות העסקית הולכת לשחק במגרש הזה. ולכן ההשקעות האלה הן השקעות נדרשות. ארגון שיבין את זה היום ייצור יתרון תחרותי שארגונים אחרים יתקשו להשיג אותו כשהם יתחילו עם הפעילות הזו הרבה יותר מאוחר. עולם ה-BI חי ובועט, עדיין מתפתח וממשיך לחפש את הערך העסקי של המידע בארגון. עולמות הביג דאטה שבעצם מאפשרים הכנסה של מידע לא מובנה והכנסה מחוץ לארגון, נכנסים ל-BI הקלאסי וביחד מייצרים עולם מידע חזק שמאפשר לארגונים להתחרות ולהיות טובים יותר. דאטה קיוב, חברת BI שמונה 40 עובדים, נמצאת בחזית הטכנולוגיות ה-BI, בונה פתרונות BI לסטארט-אפים, כמו גם ממשיכה לבנות ולתחזק פתרונות BI בארגונים, בארגוני אנטרפרייז מסורתיים. HP מציע היום פלטפורמה אחודה בשם Haven, שמאפשרת לארגון לנתח 100% מהדאטה שלו ולהפיק ממנו תובנות עסקיות. מה שמנמרים נדרשים היום זה בעצם לקחת את כל הידע שיש בארגון, בין אם הוא ידע מובנה, סמי מובנה או לא מובנה, לנתח אותו ולהפיק ממנו תובנות עסקיות, מה שאנחנו קוראים monetize the data. ארגונים בישראל, באמת בעיקר באנטרפרייז, נמצאים בתחילתו של התהליך, מתחילים להבין שבעצם אנחנו עוברים ממעבר של data warehouse קלאסי לעולמות הביג דאטה. אנחנו מתחילים לחוש באמת במגמות של ארגונים שבאמת מגדירים פונקציות ייעודיות לנושא, מגדירים משרד עבור data scientist, ומתחילים לנסות למנף את הפוטנציאל העסקי שטמון בדאטה. האמת היא, מה שאני רואה זה קודם כל מעבר לענן. אנחנו נמצאים בשנה שבה העלויות בענן זולות יותר, אנחנו רואים יותר ויותר חברות וארגוני אנטרפרייז עוברים לענן, מעבירים את המחסן נתונים ואחרי זה גם את הדשבורדים שלהם ואת המערכות התצוגתיות. אנחנו באינטרנטי כבר עושים מספר פרויקטים, פרויקטים תצוגתיים להנהלה שיושבים בענן, זה מאפשר חשיפה טובה יותר של ההנהלה למובייל, מאפשר זמינות יותר גדולה לנתונים, וכמובן גם סביבה שהיא מאוד מאוד מאובטחת.